בשביל מה אתה מביך אותי, יהודה? תודה, תודה, ערב טוב. בואו, בואו, אנחנו נחזיר רגע ליהודה. קבלו את המנכ״ל שלנו במחיאות כפיים סוערות! אבל לא חשבתי שאני אשאר חייב. ערב טוב לשגרירי הציונות הדתית. מתוך האפלה בוקע אור גדול. שגרירים יקרים, אתם נרתמים היום למסע שיתניע את המהפך הפוליטי בישראל וישיב בעזרת השם את הציונות הדתית והימין המאמין להנהגת מדינת ישראל. אתם מגויסים היום לדרך שעליה יצעדו בני ובנות הציונות הדתית ועוד רבים רבים של מי שמזדהים עם דרכה ועם ערכיה בבית אחד, במפלגה אחת שיש בה מקום גדול לכולם, הבית של הימין המאמין. אתם אלו שתפתחו את הדלת לכל מי שמאמין בעם ישראל, בזכותנו על ארץ ישראל ותורת ישראל, במדינה יהודית ובציונות שנלחמת על דרכה בגאון, מול שמאל קיצוני ופרוגרסיבי עייף ומבולבל שאיבד את דרכו. אתם תצרפו בעזרת השם למאבק שלנו מול ממשלת השמאל האנטי-יהודית הזו אלפי ורבבות תומכים, עד שנביא ביחד בעזרת השם להפלתה המהירה ולמהפך גדול בעם ישראל. מהפך שיכתיר מחדש ממשלת ימין יהודית ציונית ולאומית, ומפלגת הדגל שלנו תשמש בה בעזרת השם עמוד השדרה הערכי והאידיאולוגי. נוביל בעזרת השם ובעזרתכם ובעזרת אותם רבים רבים שינויים דרמטיים במערכת המשפט. נחזק את האחיזה, הריבונות והמשילות בכל מרחבי ארצנו, ונחזק את הזהות היהודית של מדינת ישראל. יחד איתכם נהיה בעזרת השם ראש החץ בעשייה הממשלתית כולה למען עם ישראל, בכל תחומי החיים, בחינוך, בבריאות, ברווחה, בביטחון האישי, ביוקר המחיה ובצדק החברתי. כשיותר ויותר מפלגות עוברות למודל של שליט יחיד, כמעט מלוכני, שהמפלגה שייכת לו ונועדה לשרת את מטרותיו הפוליטיות האישיות, וראינו כולנו לאחרונה לאן זה מביא, אנחנו עושים את התהליך ההפוך ויוצאים להליך בחירות דמוקרטי. אנחנו מוסרים לכם את מפתחות המפלגה ומעבירים את הכוח לידי הציבור. אנחנו באמת מאמינים שכאשר הכוח יהיה בידי הציבור, המפלגה תישאר נאמנה לו, לדרכו ולערכיו. המפקד הזה איננו רק מפקד של הזדהות ותמיכה והצטרפות ושותפות לדרך, וגם כל אלו טובים וחשובים. המפקד הזה יקבע את עתידה, את אופיה, את דרכה של המפלגה. הוא שישלח את נציגיה לייצג את עולם הערכים הדתי-לאומי שכולנו ועוד רבים רבים מאמינים בו בכנסת, ובעזרת השם מהר מאוד גם בממשלה החדשה. אלו ימים קשים לעם ישראל ולמדינת ישראל. יש לנו ממשלת שמאל שחברה לאויבי ישראל, החזירה את השמאל הקיצוני ביותר לעמדות מפתח בשלטון, היא פוגעת קשות בציונות ובערכי הנצח היהודיים שלנו. עכשיו יותר מתמיד עם ישראל חייב תקווה ואמונה. עם ישראל צריך רוח גדולה של גבורה יהודית שתרים ראש ותזקוף קומה. עם ישראל צריך גאווה לאומית ואמונה יוקדת בצדקת הדרך. עם ישראל צריך שמחה, חיבור ואופטימיות. עם ישראל צריך ציונות דתית גדולה וחזקה. עם ישראל צריך אתכם, ומי יודע אם לעת כזו הגענו כולנו למלכות.
נקיים את ציוויה של אסתר המלכה למרדכי היהודי, אותו איש יהודי שלא יכרע ולא ישתחווה, וכך אומרת לו אסתר, לך כנוס את כל היהודים. נכנוס ביחד עוד ועוד כוחות בריאים ואיתנים בעמנו, שיענו לקריאתו המהדהדת בדורנו של משה רבינו, מי להשם אליי. נבנה יחד את השדרה המרכזית של המחנה הלאומי והאמוני במדינת ישראל. היום מתחיל בעזרת השם המהפך, והוא כולו שלכם. תודה רבה.